שלום רב לכם, שמי גילה בויום, ואני אסטרולוגית, נומרולוגית, מתקשרת, ואני כבר משדרת מזה 6 שנים, ובשידור קבוע כל מוצאי שבת ב3 שנים האחרונות, ואני עוסקת במיסטיקה, אסטרולוגיה ופוליטיקה. ועד עכשיו כמעט ולא טעיתי בתחזיותיי, ויש לי הרבה עוקבים והרבה צופים. אז אני הולכת לספר לכם היום על סיפור מאוד חשוב. אני הולכת לספר לכם על מהלכים מאוד גורליים בכוכבים בשנה האחרונה ובזמן האחרון. ואני הולכת לספר לכם על משק גלגלי ההיסטוריה. האם לפעמים הם עוצרים ומחכים שנעשה את הבחירה הנכונה, ואני הולכת להקדיש את דבריי במיוחד לארצות הברית וליחסים בין ארצות הברית וישראל, וזה כאילו שיש כאן אולי יד בורא שמחכה שנניע את הגלגלים האלה, נשנה את כל ההיסטוריה, נשנה את כל העולם, שנתערב בבחירה ותהיה לנו כאן בחירה חופשית. אבל אני רוצה להתחיל את הסיפור שלי מ-2024. ב-21 ליולי 2024, ימים ספורים לאחר לחצים מצד המפלגה שלו, של הדמוקרטים, בעקבות העימות הטלוויזיוני המאוד חלש עם דונלד טראמפ, הודיע ג'ו ביידן שהוא לא הולך יותר להתמודד, והוא מעביר את התמיכה שלו לקמלה האריס, כמועמדת המפלגה הדמוקרטית. ואז ב-24 לשביעי 2024 פתאום היה לי חזון, פתאום ראיתי את הכל קדימה, פתאום הרגשתי שאני אפופה באור, וזה עושה לי טוב, וזה כאילו שתחושה אומרת לי, זה מה שצריך להיות, כך צריך לעשות. ואז ראיתי בחזון שלי, את דונלד טראמפ עולה לשלטון, להיות נשיא ארצות הברית, וראיתי ממש את הכל, וראיתי את השיתוף פעולה עם ביבי נתניהו, וראיתי איך כל המזרח התיכון משתנה. ממש ככה. ראיתי ממש את נפילת החיזבאללה, ראיתי את השינויים בעזה, ובמיוחד ראיתי שטראמפ הולך ללכת על הראש של איראן. והחזון הזה הוא לא הרפא ממני. עד אשר הגיע שנת 2025, ובינואר הושבע טראמפ לנשיא של ארצות הברית. ואז ישראל הייתה בת 76, והנה ביום העצמאות, כשישראל הייתה בת 77, פתחתי פרק תהילים, ובהתחלה לא הבנתי את המשמעות. היה זה פרק 68, מפסוק 33, וכתוב שמה, ממלכות הארץ, בואו תשירו שיר לאלוהים. ואז היה כתוב שמה, לרוכב בשמיים של השמיים, פעמיים היה כתוב שמה, שמיים של קדם, כאשר קדם זה מזרח, ואין ייתן בקולו כל עוז. זה מה שהיה כתוב שם. תנו עוז לאלוהים, ועל ישראל הגאווה של אלוהים, והעוז הוא בשחקים, בשמיים. וזה מה שהיה. ואז אני פירשתי את זה, כעבור כמה ימים, שמשהו בין יום העצמאות, שישראל נכנסת ל-77, שזה בגימטריה, עוז, עומד לקרות משהו. נכון שזה קרה קצת אחרי. אז ישראל נכנסה לשנת ה-77 לקיומה, והיא עדיין ב-77, ואז, אחרי יום העצמאות,
כשישראל נכנסה ל-77, שזה בגימטריה עוז, ועוז זה הרי גבורה, אז בליל ה-13 ליוני 2025 התחיל מבצע עם כלביא, כלומר ההתקפה נגד איראן, שאחר כך ארצות הברית הצטרפה גם כן להתקפה. וכל הסיפור ידוע. ואז כשעפו טילים על ישראל, הלכתי באחד הימים לטייל, ועוד פעם חשתי את התחושה הזאת של תקשור באור בעיר, זה כאילו שמשהו אומר לי בלב, זה מה שצריך להיות, לא משנה מה שיהיה ומה שיקרה, זה מה שצריך להיות. ואז אני הקלטתי ממש סרטון, ואני אמרתי שזה היה ב-17 ליוני 2025, אמרתי שזה לילה דרמטי, שהנה מטוסים מתקרבים לישראל, מטוסי הדלק, ועומדת להיות כבר ההתקפה וכולי. ואז אני אומרת, בתקשור הזה, פתאום אני אומרת שעלי חמינאי הוא כבר לא רלוונטי יותר. חשבתי שזה בגלל שהוא במצב נפשי קשה, גם ידעתי שהוא חולה מתקדם, כאילו אמרתי שאין לו אורח חיים, אין לו אורך חיים. והוא רק נשאר סמל, ואז במפורש אני ראיתי שמשמרות המהפכה הם בעצם השולטים באיראן, ופתאום אני אמרתי שאנחנו נמצאים כמו בבחירה, בזמן מואץ, ושלפעמים הזמן נותן לנו הזדמנות, שהנה הולכים על הורדת כל השלטון האיראני. אם כבר עושים, אז עושים עד הסוף. זה מה שאני ראיתי אז. זה מה שאני ראיתי אז ללא הרף. ואז ביוני 2025 חגגתי את יום הולדתי, וביולי עשיתי מסיבה, כי היה מבצע עם כלביא, ואז עוד פעם הייתה התחושה הזאת, והייתה התקשור, ואז אני אמרתי לעצמי, גילה, את הרי מדברת על חוכמת האותיות, ובואי תדברי על חוכמת האותיות, כי יש לך את האות עין, שזה האות ה-16 בשפה העברית, שהיא נותנת בגימטריה, היא נותנת 70, ויש לך את האות השביעית באלף בית העברי, שזה זין, וזה מרכיב את המילה עוז. זה מה שאת צריכה להבין. והאות עין היא שייכת למזל גדי, שזה ינואר, והאות זין שייכת למזל תאומים. והנה היה לנו את מבצע עם כלביא בתקופת מזל תאומים. אבל כנראה שהעוז הזה שאני רואה, זה אחרי שהעבודה לא הסתיימה, זה בדיוק משליך על ינואר 2025, ובאמת אז התחילו כבר כל הבעיות עם איראן, זה כבר באמת היה על סף המלחמה שמה, ולא צריך עוד הרבה לספר. אז הנה, הנבואה קמה לתחייה, כי אני אמרתי שאנחנו נמצאים בתקופה, שזה כמו לקראת משיח או לקראת גאולה, שצריך לסיים דברים עד הסוף, ואסור להשאיר דברים בלתי גמורים, ולכן צריך לסיים עד הסוף את הפלת המשטר האיראני. אז נמשיך בסיפור המרתק שלנו, וכאן אתם רואים לפניכם את המפה של ארצות הברית. הנה, ארצות הברית שנולדה ב4 ליולי 1776. כאן אתם רואים, וכאן אתם רואים את המרקורי, במה שנקרא בית 8, הבית של הקרב.
של מאבקים והחלטות קשות, ויופיטר כאן התחיל הילוך אחורי באוקטובר 2025, ובאמת היו לנו כאן דברים מאוד מאוד גורליים, במיוחד ששוחררו החטופים בישראל. טראמפ הגיע לישראל, וכבר התחיל לדרוש שהוא רוצה שביבי נתניהו ישוחרר מהמשפט. ואז אנחנו הגענו לדצמבר 2025, ולינואר 2026, לתקופת מזל גדי. והתחילו כל המהומות באיראן, ושאר הסיפור ידוע, שהסיפור הוא עוד הרי טרם מסתיים, אבל מה שחשוב לנו לדעת, שבאותה תקופה, מרקורי היה כאן ברטרו, מול הנפטון במפה של ארצות הברית. ולמה אני מספרת לכם את כל זה? כי גם היופיטר פה התיישר מרטרו, כאן, באמצע מזל סרטן, על השמש של ארצות הברית. זאת אומרת, שארצות הברית נכנסה לתקופה מאוד משמעותית לקיומה. כלומר, כל מה שקורה כיום עם איראן זה לא סתם. האם זה בדרך להשיב לארצות הברית את הגדולה, ובזה יעסוק עכשיו המשך השידור. כי אני טוענת שבדיוק עכשיו, שאנחנו נמצאים בסוף מרץ, מרקורי סיים כאן את ההילוך האחורי, וגם יופיטר, כלומר היה כאן זמן שנעצר, ועכשיו הכוכבים ילכו קדימה. אז אני מקליטה סרטון זה גם בעברית וגם באנגלית במקביל, ומה שאני ארצה לעשות, אני ארצה להראות לכם את התקופה המאוד מאוד משמעותית במפה של ארצות הברית, וגם במפה של העולם כולו, כי מה שיקרה בארצות הברית גם קורה בעולם כולו. וזאת למה? מסיבה מאוד מאוד פשוטה, כי לארצות הברית יש כאן כוכבים במעלת האפס בסרטן, ונפטון ושבתאי עשו פה קדימה אחורה קדימה, ועכשיו כבר במרץ 2026 הם התיישרו ופרצו כאן לטלה, שאלה הם מזלות קרדינליים, כן, סרטן, מאזניים, גדי וטלה, שזה כאילו קורים דברים שמשפיעים על העולם כולו. אז זה מה שאני רוצה להראות, זה כאילו שזו התקופה המשמעותית שיד בורא מתערבת, ואנחנו צריכים להחליט ולקחת את הבחירה הנכונה. זה מה שאני כאן רוצה להראות לכם. אז הבה ונקשיב פה לגלגלי ההיסטוריה שעוצרים ומחכים שנעשה את בחירתנו, ונשאלת השאלה איזה בחירה תעשה. אז אני אראה לכם פה כמה דברים, ואני גם אראה לכם פה כמה מפות, ואני אסביר לכם. מלחמה, נפט וגורל המעצמות. האם גלגלי ההיסטוריה עוצרים כעת ומחכים שנעשה את בחירתנו? אלו ימים מאוד משמעותיים. כוכבים נעצרים עכשיו מההילוך האחורי שלהם, דמיינו את זה כאילו גלגלי ההיסטוריה עומדים לרגע מלכת, ומחכים שאנחנו נכתוב עליהם, כדי שהם יוכלו להמשיך לנוע הלאה. ברגע הזה הדף נשאר חלק. היקום עוצר את נשימתו, ומחכה לראות אילו החלטות יתקבלו, כי אין אלו שיגבעו לאן העולם ידהר מכאן.
אלו ימים שבהם אנחנו ממש בונים מציאות חדשה. אני רוצה להראות לכם שני אירועים מרכזיים שמתרחשים ממש עכשיו, באמצע אפריל 2026. יופיטר מתיישר מהנסיגה במזל סרטן, ומרקורי מתיישר מהנסיגה במזל דגים. זה כאילו מרגיש כאילו הזמן נעצר, כולם מבולבלים, ובכל הערוצים שואלים את השאלות שאין להן מענה. מה עם המלחמה עם איראן? מה עם הנפט? מה עם הכלכלה של ארצות הברית? מה עם המחירים שמשתוללים? ב-16 למרץ נשא טראמפ נאום חשוב, ושם כמובן שום דבר לא ברור. האם הוא יוצא למלחמה או לא, כשהוא שולח כוחות ומרינס ולוחמים לאזור? כולם שואלים, האם המטרה היא לכבוש את אי הנפט חארג'? כדי להבין את הדברים, ומתי הם יותנעו מחדש, אני עומדת להראות לכם כאן מספר מפות גורליות. מפת ארצות הברית, מפת טראמפ, המפה המשולבת של טראמפ עם ארצות הברית, והמפה המורכבת של טראמפ עם איראן ומשמרות המהפכה. אז בואו תצטרפו אליי לניתוח מרתק. אנחנו מתחילים. אז הנה כאן הסבר לתמונה. האם גלגלי ההיסטוריה עוצרים כעת ומחכים שנעשה את בחירתנו? דמיינו גלגלי גורל אדירים. דמיינו גלגלי גורל אדירים. עשויים אבן קוסמית, עולים מתוך ים כהה ועמוק של נפט. המצולות הללו מייצגות את מרקורי בדגים, המקום שבו המציאות פוגשת את המסתורין והערפל. דמיינו יד אור זהובה שיורדת מהרקיע, זו היד של יופיטר. היא אוחזת בגלגל השיניים של מרקורי, ומשלבת אותו מחדש בתוך המערכת האדירה. היא לא רק נוגעת, היא מתניעה את הגלגלים קדימה, כדי שההיסטוריה תתחיל לנוע שוב. ברקע ניצב אי הנפט חארג', מוקף בספינות מלחמה. זה הביטוי המוחשי לנאום שטראמפ נאם ב-16 למרץ. המאבק היצרי על הכלכלה, על מחירי הנפט ועל השליטה במשאבי העולם. בין הגלגלים המסתובבים משובצים דגלי המעצמות וסימני הדולר. הכל קשור זה בזה. זה הרגע שבו שמיים וארץ נפגשים. בבחירות שנעשות עכשיו, הן אלה שיכתיבו את הקצב שבו העולם ידהר מכאן ואילך. המפה של ארצות הברית. בשביעי לשני 26 נכנס מרקורי למזל דגים, ודהר בתוך הדגים עד אשר בסביבות ה-20 לשני, הוא נעצר לקראת הרטרו שלו, וכשהוא עשה את זה, הוא היה מול הנפטון בבתולה, בבית 10, במפה של ארצות הברית, כאשר באותו הזמן, יופיטר כבר היה בעצירה
ב-15 מעלות סרטן על השמש של ארצות הברית. זה אומר שארצות הברית הגיעה לנקודת צומת של החלטה גורלית, כאשר יש לה לא מעט קשיים בבית, כי הרטרו הוא בדגים בבית 4. ואכן היה זה חודש של התמודדות ואי בהירות גם לגבי נושאי פנים, ודילמה עד כמה תתמודד ארצות הברית כאשר יש לה בעיות פנים כה רבות. כפי שזה נראה, זה גם משתקף במפה של טראמפ, שכבר מאוקטובר 25 נכנס ללבטים גדולים ואי בהירות נוכח מצב קשה בתוך ארצות הברית עצמה, ונאלץ להתמודד עם בעיות בינלאומיות, כמו החזרת החטופים וההסכם בעזה. המרקורי נעצר בבית 4, שזה מביא את האומה האמריקאית למחשבות על הבית שלה, על הגבולות שלה, על היסוד שלה, על הבסיס שלה, ואז התחיל מרקורי את ההילוך האחורי, עד אשר הוא ממש הגיע ב-19 למרץ למעלה 8.5 בדגים. באותו הזמן הוא עשה זווית קשה לתאומים, לאורנוס, בבית 6. השמש ומרקורי של ארצות הברית הם בבית 8, וזה הבית של הקרב, שמייצג ללכת עד הסוף. אין עוד להתחמק או לברוח מהתמודדות. ואם מה שקרה בעזה לא הספיק, תראו מה שקרה באיראן. אז בואו נזכר מה קרה בשטח באותם ימים של פברואר, כאשר גם מרקורי וגם ונוס, שרק רוצה להרגיע, חולפות בבית 4, והיא כאילו אומרת, יש כל כך הרבה בעיות כאן בפנים, אז למה להתערב? אבל אז רחובות איראן נצבעו באדום. המשטר בטהרן בשיא הפניקה מהסנקציות והערפל. יצא למסע רציחות שהגיע לשיאו באמצע החודש, ההמונים יצאו לרחובות, קיוו לישועה מהמערב, אבל מצאו את עצמם נטבחים כצאן מובל לטבח. ארצות הברית אכזבה אותם. השתיקה של אירופה הייתה מחרישת אוזניים, וההסתתרות וההסתרות של המשטר האיראני התחילו להיסדק. הסודות האפלים של מה שקורה במרתפי העינויים התחילו לדלוף החוצה. טון של גילוי מרעיש, בדיוק בשיא הערפל הזה, ב-19 לפברואר, רגע לפני שמרקורי נעצר, נתניהו נחת בוושינגטון, ואני הקלטתי שידור באנגלית ובעברית בשם לו הייתי זבוב על הקיר. אבל גם המפות מראות הכל. זו הייתה הפגישה ששינתה את פני ההיסטוריה. נתניהו הציב בפני טראמפ את המציאות המדממת ואמר לו, אין יותר מקום להיסוס. אז בואו ונבין מה זה אומר מבחינת ארצות הברית. אז האם ארצות הברית הולכת או לא הולכת להתערב עם מה שקורה באיראן? האם היא תחזור להיות השוטר של העולם כדי להציל את העולם מהשמדה חס וחלילה של האיום האיראני? עובדה, זה מרקורי שבעצירה שלו היה בזווית קשה גם למרס. בבית 7 שזה מדבר על שותפויות, שזה הדילמה, מי יעזור לנו
מי יהיה השותף איתנו? המרקורי הרי נעצר בזווית קשה למרס בתאומים בבית 7, ומול הנפטון, וזה דרש מהממשל האמריקאי, ובמיוחד מטראמפ, לנצח את כל ההתנגדויות מבית ולהבין שחוץ משותפות עם ישראל, אין עוד מי שיצטרף אליו. הוא הבין שאירופה בגדה בו. ואז התחיל ההילוך האחורי ב-26 לפברואר, וב-28 לפברואר התחיל מבצע שהגת הארי. ומעניין שזה התחיל דווקא בהתחלת הרטרו, כי עד אז ובמהלך כל חודש פברואר עלתה השאלה של כן הסכם או לא עם האיראנים, והכל היה נראה כמו מריחת זמן. כי הרטרו התחיל בזווית חיובית למרקורי ונפטון, מה שמייצג בשפה האסטרולוגית ברית אמיצה עם שותפים מחול, שזה ישראל, וללכת עד הסוף, כי המרקורי בסרטן בבית 8. ולעשות זאת מתוך תחושת גורל משותפת. וזה בעוד שהפרשנים באולפנים וגם בישראל מנסים להגיד שטראמפ לא רציני ואולי יימאס לו, אבל הם לא מבינים עם מי יש להם עסק. גם שבתאי ונפטון שחזרו לנקודת האפס בטלה, שזאת זווית גלובלית שמפעילה אירועים בכל העולם, תרמו לכך. אבל יש בעיה, ולמה לפי נאום טראמפ ב-16 לשלישי, גם מבינים למה הייתה לו אכזבה שאין לו שותפים, ולמה הוא כל כך כעס על מדינות אירופה, ורואים גם שעדיין הוא מאסס האם ואיך לכבוש את האי חראג', אבל הוא כנראה יעשה זאת כשהרטרו ייגמר, והמרקורי ייכנס לתוך מזל טלה, והיופיטר יתחיל לרוץ קדימה, והמרס כוכב המלחמות ייכנס למזל טלה, שזה יהיה ב8 לרביעי. הנה. כלומר, אז הנה, בערך באמצע אפריל, מרס ומרקורי ייפגשו בתוך מזל טלה. מול השבתאי של ארצות הברית. ואין ספק שיהיה כאן ביקורת ציבורית וחברתית על ממשל טראמפ, ואין ספק שעדיין עוד יהיה כאן מצב כלכלי קשה, כי בוא ואגלה לכם משהו. גם השבתאי וגם הפלוטו במפה של ארצות הברית קשורים לנפט. אז אם אנחנו נצפה שזה יהיה שינוי במחירים, זה יהיה רק מאמצע אפריל ואילך ולא קודם. כלומר, ארצות הברית תצטרך לפעול באומץ רב, להתגבר על כוחות שגם מתנגדים בתוכה ולשתף פעולה, וכן לנהל את אספקת הנפט לעולם כולו, לא בשביל לחמוס את זה לעצמה, כי תפקידה כשוטר העולם הולך לחזור.